ליגת הבורסה לניירות ערך. שלום וערב טוב לכם, איצטדיון סמי עופר בחיפה. ברוכים הבאים למשחק המשחקים, הראשונה מול השנייה. מכבי תל אביב מתארחת אצל מכבי חיפה לקרב הגדול של ליגת הבורסה לניירות ערך. ואנחנו שמחים ונרגשים לקראת הדו-קרב הגדול הזה שמצפה לנו כאן באיצטדיון סמי עופר. היינו חיכינו וכנראה שנצטרך לחכות עוד, כי אם החבר'ה האלה נחכה עד שהם יסיימו לאסוף את הקונפטי, הם מוצפים מעבר לקו. המשחק הזה יתחיל בעוד חודש אם יסיימו פה, אם נחכה שהם יסיימו לאסוף את הקונפטי. מועדון החיפאי כאן מסתובבים באי נוחות מסוימת. שוב, היום זה באמת עניין של אמצעי עידוד שאין בהם שום סכנה, אז גם הביקורת היא באמת לא כלפי הקהל, אלא צריך לטפל בפינוי של דבר כזה, כמו שאתה אומר, בצורה הרבה יותר מהירה. בצד הירוק, ג'וש כהן. שכטר בנבדל, הדגל עולה, שכטר מבקיע, וכמו בכל שער שמובקץ, צריך לבדוק את זה בבר, נכון? אצילי, עוד כדור מסוכן, ופספוס גדול שם של סבורית שלא הגיע אל הכדור, אבל מכבי תל אביב מאוד נוכחת ברחבה החיפאית. הנה החטיפה, זה מסוכן, זה יכול להיות 1-0 של מכבי תל אביב, וזה הולך פנימה! אבי ריקן! הוא זה שמבקיע את השער הראשון בערב הזה, והריקוד הוא ריקוד צהוב כולו. איזה גול גדול ואיזה הפקרות בהגנה של מכבי חיפה. סיינסבורי, כולם בנו על הניסיון שלו, מאבד את הכדור בשלומיאליות לשכטון. שחקני ההגנה של מכבי חיפה מפסידים לשחקני ההתקפה של מכבי תל אביב. כל תיקול, כל מאבק, שים לב איך סיינסבורי, שכבר הכדור אצלו ברגל, מאבד את זה לשכטר בשלומיאליות, לא שומר עם הגוף, וריקל בהצטרפות נהדרת מסיים עם רגל ימין ממש כמו שעשה בדרבי. הנה אצילי ברגל שמאל, לא מוצא את המסגרת. יונתן כהן מתוסכל שהאצילי לא מסר לו, אבל מאיפה שאצילי בעט אפשר גם להבין אותו. הגול של מכבי תל אביב, גם במאבקים, גם בתיקולים, הוא כל כך ברור, ואלה הדברים שמנצחים להם עד עכשיו את המשחק. את היתרון נותן להם בצורה חזיזה. עכשיו הנה הזדמנות, וזה הולך החוצה. הכניסות האלה שדיברת עליהן מצידו של אשכנזי. שרדש להצילי, הנה הוא מחזיר לו, וזאת הזדמנות למכבי תל אביב, וזה 2-0 למכבי תל אביב. אייל גולסה עם שער גדול, ככה משחקת אלופה אמיתית. איזו פתיחה למחצית השנייה, איזה כדורגל ואיזו קלות. מכבי תל אביב מרגישה בסמי עופר הכי בבית שאפשר. ואיזה מהלך כדורגל, ומי כובש למכבי תל אביב היום? שני הקשרים 50-50 שלהם. הוא גם יודע לצלם, לא רק להפקיע. גולסה מצלם את המגרש נהדר היום, לא רק את החברים שלו, ההצטרפות שלו, התנועה שלו לתוך הרחבה, וכדור הרוחב של ג'רנדש מושלמת. הנה ההגבהה, הנה ההזדמנות, הכדור במשקוף, והנה הוא הולך פנימה. הנה הוא הולך פנימה, ניקיטה רוקביצה מכניע את טננבאום, ומכבי חיפה מתעוררת לחיים חדשים. 2-1, חצי שעה לשחק, שום דבר עוד לא נגמר כאן. רוקביצה, עוד שעה. 11 שערים יש כבר לאוסטרלי של מכבי חיפה, ושוב הקהל מתעורר כאן. אז נראה עכשיו האם הקהל וההתלהבות החזירו אותה לעניינים. והכדורגל, והכדורגל! איזה כדורגל! פילצחות! 2-2! מכבי חיפה עשה את זה תוך 2 דקות! 2 שערים! וואו! וואו! ועוד וואו! אמרנו שמכבי חיפה צריכה לעבור שחק עם שני חלוצים, ובלבול הלך על וינצחוט באגף, אז פעם אחת הוא משיג קרן ומזה נהיה הגול, ופעם שנייה הדריבל הזה של חזיזה שמקביע לפינה הרחוקה. תראה את הוולה אבל של וינצחוט, והוא הנה
הבאה. כהן מהגרף. גלאזר טוען לנגיעת יד של שחקן מכבי חיפה, אני מניח שזה ייבדק. כדור ביד, לא רואה פה אפשרות אחרת. יש מצב הגיוני לחלוטין, שאתה צודק, שליאני הצביע על הנקודה הלבנה, להחלטה דרמטית. אומר, פנדל. האם היתרון חוזר לאלופה, או שמכבי חיפה ממשיכה לעצור את זה, וכהן לוקח את הריבאונד ומפקיע. לא יאומן. בסוף יונתן ניצח את ג'וש. זה היה קשה, אבל ניצח. 3-2 למכבי תל אביב. וואו, איזה ערב מטורף. פנדל לא מספיק טוב, ג'וש כהן עוצר נהדר, אבל הכדור מגיע בדיוק. פנדל גרוע, כן. יונתן כהן. אבל ג'וש כהן עדף את זה לאמצע. היה קשה לו לעדוף את זה הצידה, הוא כבר עבר את הכדור בזינוק. יונתן כהן אומר תודה לריבאונד. והוא עם שער שביעי העונה. האם חיפה תמחק את היתרון של מכבי תל אביב? פעם נוספת. אוואן. בחוצה. לקרן. הנה הדבעה. הנה הוולה. והנה 3-3! הנה 3-3! מוחמד אוואן! איזה גול! מגיעה ראשונה שלו! והוא מכניע את טננבאום בעוד שער מרהיב! תשמע, לאף קבוצה לא מגיע להפסיד משחק הזה. זה פשוט ערב שלא יכולה לצאת פה מפסידה. 3-3 מדהים! מי יכול להתפתח עם החילופים של בלבול? כל חילוף עשה פה שינוי, ומכבי חיפה, אני לא זוכר קבוצה שמפקיעה שני פולה מתוך שלושה שערים. הנה ירדן שועה, המומנטום ירוק, שועה עם הכדור. זה מסוכן! יואו, איזו החמצה של הוואן! לא יאומן, תשמע, הוא היה לבד משלושה מטר, הוא בעט את זה לעננים. עכשיו מקבל את הכדור ושולח קדימה את הצילי אופואדו לבד והנה 4-3! הנה 4-3! יונתן כהן מנצח את המשחק הזה! מכבי תל אביב כובשת! לא יכול להיות יותר דרמטי מזה! יונתן כהן הוא הכוכב הגדול הבא של מכבי תל אביב! איביץ' מנצח את בלבול כמה ערב. כמה דיברו על אצילי ויונתן כהן. אצילי ויונתן כהן. רגע אחד קסום של שניהם. גול של שני שחקנים גדולים. מכבי תל אביב רוצה גם להפקיע את החמישי. וזה ההזדמנות לעשות את זה! יונתן כהן מחמיץ מול שער ריק. לא יאומן. פשוט לא יאומן. את הדברים הקשים הם מפקיעים ואת הקלים הם מפספסים. זה היה חייב להיות 5-3.